שלום רב וברוכים הבאים לסרטון הדגמה קצר של מערכת מודל. הפעם נעסוק בטבלאות. אני אתחיל עם איזושהי טבלה. סגירת. כן, נתחיל עם משהו כזה. אוקיי. יפה. כאשר אתם משתמשים בדפדפן פיירפוקס, זמינים לכם מספר שכלולים מיוחדים שאין בדפדפנים אחרים, ביניהם הפונקציות הבאות, האפשרויות הבאות, חץ ימני, X וחץ שמאלי, באופן דומה חץ עליון, X וחץ תחתון. חץ תחתון, אופה, בוא נראה, מוסיף לנו שורה חדשה, שורה מספר 2, כן, זאת שורה 3, תכף אנחנו נשתמש במספרים הללו. 1, 1. יפה, יש לנו פה 3 שורות. נניח שאנחנו מעוניינים למחוק את שורה מספר 2, לא חשוב היכן עומדים. קליק על ה-X, מוחק את השורה. קליק על החץ העליון, מוסיף שורה. קליק על החץ העליון, מוסיף עוד שורה. אז זו שורה מספר 2. נגיד שאני מעוניין למחוק את העמודה. העמודה הזו, אני לוחץ על X והעמודה נמחקה. באופן דומה אפשר להוסיף עמודות מצד ימין או מצד שמאל. כן, עמודות חדשות, תלוי בחצים עליהם אתם מקליקים. זו האפשרות הראשונה. אפשרות שנייה, שוב, רק בדפדפן פיירפוקס, היכולת פה לשחק עם הגודל של הטבלה. אני מקליק על אחד מהריבועים ומשנה את הגודל של הטבלה. קליק, משנה את הגודל של הטבלה. יפה. זו הייתה אפשרות ראשונה, היא כמובן לא קיימת בכרום, ספארי ואקספלורר, רק בדפדפן פיירפוקס. אתם מוזמנים להשתמש בו. דפדפן משגע. עכשיו אני עובר לאפשרות של עריכה מתקדמת של התאים, העיצובים ושאר המאפיינים של הטבלה. שימו לב, קיימת לנו כאן שורת כלים ראשונה, שנייה וב... מערכות מודל מסוימות יש גם שורה שלישית. אנחנו מקליקים על הצלמית הזו ונפתחת חלונית חדשה. כן, חלונית חדשה עם שורה נוספת של צלמיות, כלים, אשר מובזרת באופן כזה שמאפשר לנו לשנות את התאים, העמודות, השורות של הטבלה. למשל, אני רוצה לאחד את שני התאים הללו. אני מסמן את שני התאים ולוחץ על האיחוד. שני התאים אוחדו. אני יכול להסיר תאים, להוסיף תאים, לפני ואחרי התא הנוכחי, כן? אם אני נמצא בתא מסוים, אני יכול להוסיף תחתיו תא, מעליו תא. אני יכול לשנות את המאפיינים של התא. בואו ננסה למצוא תא מעניין, את התא הזה. אני מקליק על המאפיינים של התא, נפתח לי חלון מאפיינים, אפשר לקבוע רוחב ואורך באחוזים או בפיקסלים, נקודות, מרכוז ימין שמאל למעלה ולמטה, מרכוז אנכי למעלה למרכז ולמטה. אתם כבר רואים שהצבע של הטקסט נושא צבוע בסגול, אני יכול לשלוט פה גם על לקבוע את צבע הרקע. ולבחור בורדר, מסגרת, נניח בצבע אדום, יש פה כל מיני סוגים, אני אבחר בדאבל, ב-3 פיקסלים, אישור, שימו לב למה התקבל. צבע רקע, מסגרת כפולה, זו הטבלה. באופן דומה אפשר שורה
שורה שלמה לשנות ולערוך לה את התכונות. אני מקליק על הצלמית הזו ובוחר בצבע רקע כזה, אישור, כדי שיהיה מאוד ברור, יפה מאוד. וכפתור אחרון שמעניין אותנו, שינוי התכונות הכלליות של כל הטבלה, כותרת, תיאור, אישור לימין או שמאל, גודל, עימוד, רווחים בין התאים, רווחים בין המסגרת לתוכן, בורדר, צד ימין, שמאל, למעלה למטה, כל הכיוונים, שתהיה מסגרת מסביב לכל התאים, קווים בין השורות, בין העמודות, בין השורות והעמודות, מכל הכיוונים, שוב, עיצובים כלליים, אישור, תקבל. רק רוצה לציין שעיצובים שונים נראים בצורה קצת שונה בין הדפדפנים השונים, כתוצאה משימוש בתקנים, תקני אינטרנט שונים. אנחנו כולנו מקווים שתהיה שאיפה לתקן אחד עתידי ואחיד, תקן ה-HTML, HTML בגרסה 4 או 5, ושיציג את כל העיצובים שלנו בצורה אחידה בכל הדפדפנים. כאשר אני גומר לשחק עם העיצובים של הטבלה, אפשר או להקליק על הצלמית הזו כדי לחזור למצב הקודם, או על ה-X. אנחנו חוזרים לאורך המקורי שלנו. דבר נוסף מעניין, אפשר לעמוד בתא. אם אנחנו רוצים לסמן את התוכן של התא, יש לנו פה למטה בשורת הנתיב אפשרות לסמן אלמנטים מסוימים. TD זה תא בודד, TR זה שורה שלמה, Table זה את כל התאים בטבלה, אלה הם אלמנטים של HTML. כאשר כל הטבלה מסומנת אפשר למרכז, כן, לעצב, להזיח ימינה ושמאלה, צבעים, מאוד שימושי. אלה הם היו עצות ורעיונות לעיצוב מתקדם של טבלאות. בברכה ובהצלחה.